פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת כי תישא. אנחנו נמצאים גם במוצאי פורים, והיינו רוצים בסייעתא דשמיא לדבר גם על פרשת השבוע ולחבר את פרשת השבוע ליום הפורים שעבר עלינו לטובה, ויום הפורים שעתידים בעזרת השם לחוג מחר או החל מהערב המוקפים תושבי ירושלים. פרשת השבוע פותחת במצוות מחצית השקל, כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם ונתנו איש כופר נפשו להשם בפקוד אותם ולא יהיה בהם נגב בפקוד אותם, זה ייתנו כל העובר על הפקודים מחצית השקל בשקל הקודש 20 גרה השקל, מחצית השקל תרומה להשם. בירושלמי במסכת שקלים דנים חז"ל למה בשעה שהקדוש ברוך הוא ציווה ואמר שאם רוצים למנות את בני ישראל אז המניין יעשה באמצעות מחצית השקל, למה דווקא מחצית השקל ולא שקל שלם? אם רוצים למנות אותם אפשר למנות אותם גם בשקל, למה התרומה דווקא במחצית השקל? אומר הירושלמי שתי דעות, ובעבר נתנו על זה שיעור שלם, אני רק מזכיר את זה בפתיח של השיעור. אומר הירושלמי, זה ייתנו כל העובר על הפקודים. אחד אמר, לפי שחטאו במחצית היום ייתנו מחצית השקל, לפי שחטא העגל נעשה במחצית היום, כמו שנאמר, ויהי כי בושש משה לרדת מן ההר, הגיע שש שעות והוא לא ירד, עשו את העגל, אבל לפי שעשו את העגל בחצי היום, לכן יביאו מחצית השקל. דעה נוספת אומר המדרש, לפי שעברו על עשרת הדיברות, יהיה נותן כל אחד ואחד 10 גרה. היות ושקל שלם הוא 20 גרה השקל, מחצית השקל זה 10 גרה, לכן ייתנו מחצית השקל שזה כנגד זה שעברו על עשרת הדיברות. רבי פנחס בשם רב לוי אמר, לפי שמכרו בכורה של רחל ב-20 כסף ונתן לכל אחד ואחד מטבע, לכן ייתנו כל אחד ואחד מחצית השקל. אז מביאים כאן חז"ל שתי דעות, אחד כנגד מחצית השקל בגלל חטא העגל, ואחד מחצית השקל כנגד מכירת יוסף. אלה שני הדעות שמביא הירושלמי, האם זה בגלל שהחטא היה בחצי היום או בגלל שהחטא פגמו בעשרת הדיברות ומחצית השקל זה 10 גרה. בכל אופן מצאנו כאן שתי דעות במדרש, המדרש מחלק בין שניהם, לבין מחצית השקל כתוצאה מחטא העגל או מחצית השקל כתוצאה מחטא מכירת יוסף. הכלי יקר מביא שתי סיבות נוספות מדוע נסתווינו על מחצית השקל. כותב הכלי יקר, לפי שבמעשה העגל גרמו לשבירת הלוחות לשניים, על כן ייתנו בקע, דהיינו שקל בקוע לשניים. הכלי יקר מביא שזה כתוצאה משבירת הלוחות. עוד תירץ, היות וחטא העגל נעשה בשל ריבוי הזהב, היות וחטא העגל קרה בגלל שהקדוש ברוך הוא השפיע על עם ישראל יותר מדי זהב, כמו שאומרת הגמרא בברכות דף ל"ב, בשביל רוב זהב שהשפעת עליהם עשו את העגל, אמרו חז"ל, אין אדם מת וחצי תאוותו בידו, יש לו מנה רוצים מאתיים. לכן ציווה הקדוש ברוך הוא להביא רק מחצית השקל, לומר לך שכמה שיש לך זה רק חצי ממה שאתה תאב אליו, לכן יש לו מנה רוצה 200 וכמה שיש לו זה בדיוק חצי מזה. במדרש בויקרא רבה פרשה ח' אות א', מביאים חז"ל, דורשים חז"ל פסוק בספר תהילים, כי אלוקים שופט, זה ישפיל וזה ירים. אומר המדרש, רבי יונה הסביר את הפסוק הזה, בלשון זה הושפלו ובלשון זה הורמו. במילה הזאת שנקראת זאת, זה היה ההשפלה שלהם, ובמילה שנקראת זה, זה היה ההרמה שלהם. בלשון זה הושפלו, כי זה משה האיש לא ידענו מהיה לו, אז תחילת חטא העגל התחיל במילה זה, ובלשון זה הוגבהו, ההרמה של עם ישראל היה במחצית השקל, זה ייתנו כל העובר על הפקודים. אם ככה יוצא, שאם אתה רוצה לחבר את פרשת כי תישא לחטא העגל,
תחילת הפרשה, שהתורה מדברת על מחצית השקל, זה כבר מהווה הקדמה לעניין חטא העגל. הקדוש ברוך הוא כבר ציווה להביא מחצית השקל. למה מחצית השקל? לפי שעם ישראל עתידים לעשות את העגל, והעגל יעשה בחצי היום, אז לכן הכפרה שלו נעשה במחצית השקל. אומרים חז"ל, זה נקרא שהקדוש ברוך הוא מקדים רפואה למכה. פירוש הדבר, היות וגלוי וידוע לפניו שעם ישראל עתידים לעשות את העגל, וגלוי וידוע לפניו שזה יהיה במחצית היום, לכן ציווה הקדוש ברוך הוא כשימנו את בני ישראל יביאו מחצית השקל לכפרה. בא הכלי יקר כאן בפרשה ושואל שאלה עצומה, וקדם לו כבר הרבינו בחיי, אבל המקום הראשון שראיתי זה בכלי יקר, היות והוא נמצא על הדף אז יותר קל לקרוא אותו, אבל ראיתי שקדם אותו רבינו בחיי מרבותינו הראשונים 500 שנה לפני הכלי יקר. הוא שואל את השאלה הזאת, והוא הכלי יקר מעריך בזה מאוד, ורבינו בחיי מקצר מאוד. אז ניקח את הדברים שכותב לנו הכלי יקר לנסות ולהבין מה מונח כאן. שואל הכלי יקר שאלה מאוד פשוטה. כתוב בחז"ל שברגע שמונים את בני ישראל זה מביא עליהם נגף, זה מה שכתוב כאן בפסוק, ונתנו איש כופר נפשו להשם בפקוד אותם, ולא יהיה בהם נגף בפקוד אותם. נשאלת השאלה, לא יהיה בהם נגף בפקוד אותם, פירוש הדבר שמונים את בני ישראל, מתעורר מחדש העוון של חטא העגל. למה אתה נדרש להביא מחצית השקל לכפר על חטא העגל? משמע שכשמונים את בני ישראל, מתעורר מחדש על חטא העגל. שואל הרבינו בחיי, שואל הכלי יקר, מה יש בזה שאתה מונה את בני ישראל שחוזר ומתעורר העוון של חטא העגל? זו השאלה ששואל הרבינו בחיי והכלי יקר. אני מקריא את לשונו של רבינו בחיי. וצריך ביור, מדוע דווקא כשמונים בני ישראל צריכים כפרה על עוון חטא העגל? אומר הכלי יקר, וביום פוקדי ופקדתי עליהם חטאתם. הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו לאחר חטא העגל, חטא העגל למרות שאמרתי לך שאני מוחל וסולח, אבל זה לא שהחטא הזה נמחק לגמרי, אלא וביום פוקדי ופקדתי עליהם חטאתם, אין לך פורענות ופורענות שבאה על ישראל שאין בה משהו מחטא העגל. מה פירוש הדבר וביום פוקדי? כותב כאן הכלי יקר, אלא הראה בזה שלא נמחה להם עוון העגל. אלא מה? בעבור שהיו החוטאים רבים דנפישי רחמי, חס הקדוש ברוך הוא על הרבים, כמו שנאמר פסוק בספר איוב, הן כן לא ימאס תפילת רבים. תדע לך, אומר הכלי יקר, מחילת חטא העגל הצליח משה רבינו להשיג כפרה רק בגלל שהחוטאים היו הרבה, והיות וזה הרבה יש כמות גדולה של חוטאים, על זה נאמר הן כל כביר לא ימאס תפילת רבים. אז כשיש הרבה הקדוש ברוך הוא מחל עוונות. אותו דבר אומר הכלי יקר, מצאנו בנינווה, כתוב ואני לא אחוס על נינווה אשר יש בה הרבה משנים עשר ריבו, אני לא ירחם על תושבי נינווה, יש שם 120 ריבו. משמע שברגע שיש רבים שחוטאים אז הקדוש ברוך הוא מרחם יותר מאשר על בודד שחוטא. מביא הכלי יקר ראיה נוספת, הגמרא במסכת עבודה זרה מביאים חז"ל שהקדוש ברוך הוא אמר לנו שהוא סיבב שדוד המלך יחטא וסיבב שעם ישראל יחטא בעגל, לומר לנו שתראה שכל אחד ואחד תשובה עוזרת. הנה יש לך, דוד המלך לא היה ראוי לאותו מעשה, אומרת הגמרא, וגם ישראל לא היו ראויים לאותו מעשה של חטא העגל. אלא מה? כדי לתן פתחון פה לבעלי תשובה, יגידו לבעלי תשובה, הנה תראה, דוד המלך חטא וחזר בתשובה, עם ישראל חטא בעגל וחזר בתשובה. אומרת הגמרא, למה צריכים שתי דוגמאות, דוד המלך ועם ישראל בחטא העגל? אומרת הגמרא, כי מעניין חטא העגל לבד לא היית יכול ללמוד ראיה רק לגבי תשובה של רבים. הייתי אומר שרבים יש איזה דין שונה. למה? כיוון שיש להם רחמים, כיוון שמדובר ברבים. לכן הביאה הגמרא גם דוגמה לא רק מעניין של רבים, גם מדוד המלך כחוטא יחיד. אומר הכלי יקר, חטא העגל נמחל כיוון שהיו רבים באותו עוון. היות ונפישי רבים, היו שם הרבה, היות והיו הרבה אז נמחק להם על חטא העגל. ממשיך על פי זה הכלי יקר ואומר, ולפי זה אין כפרה זו על חטא העגל נמצאת, כי אם בזמן שכל אחד יושב בתוך עמו, בשעה שכל עם ישראל ביחד, אז מוגנים מפני חטא העגל. כמו שאמרה אישה השונמית, ומעניין שגם הרבינו בחיי מביא את זה,
בשעה ששאל אותה אם את רוצה שאני אזכיר אותך בראש השנה, מה היא אומרת? בשום פנים ואופן לא. אומרת, בתוך עמי אנוכי יושבת, אל תזכיר אותי לבד. אומר הכלי יקר, בזמן שהם נספרים אחד אחד, כשאתה הולך לספור אותם, יש לחוש שהמספר יגרום שכל אחד ואחד לבדו בפני עצמו יעלה זיכרונו למעלה ויתבקר פנקסו בכל זכות וחובה שיש לו, ושמה לא יכריעו זכויותיו על חובותיו. אומר הכלי יקר דבר נורא. תדע לך, הוא אומר, כשבן אדם נכלל בתוך הכלל הוא מוגן, אבל אם מוציאים אותו אחד מתוך הכלל ובודקים את הפנקסים שלו, הוא נכנס למצב קשה. קודמן שהוא נמצא בצלל הציבור, אז בצור כלל הוא מוגן, אבל כשמוציאים אותו ביחיד, הוא נמצא בסכנה. אומר הכלי יקר, דבר נפלא ביותר, ובסיבה זו יזכירו לו אבון העגל שכבר נמחל. אם הולכים עכשיו לספור את בני ישראל ומוציאים אחד אחד החוצה במניין, אם אתה מוציא אותם החוצה מהמניין, מה התוצאה של זה? התוצאה שיש, יזכירו לו את חטא העגל. כי לא נמחל להם אבון חטא העגל, כי הם לרבים ולא יחידים. מה שהקדוש ברוך הוא מחל לחטא העגל היה בגלל שעם ישראל היה רבים ולא יחידים. והמספר גורם שכל יחיד נזכר לעצמו. לכך נאמר רבי יום פוקדי, הוא לשון מספר, ורצה לומר, כשיהיו נמנים לאיזה צורך, אז יעלה זיכרון כל איש פרטי לפניי, ואז הוא פקדתי עליהם חטאתם, כי החטא חוזר ונאור, על כן ציווה כאן כופר נפש זה, לחפר על מעשה עגל בשעת המספר, כי ייפקד מושבו של כל אחד ואחד. אלה הדברים שכותב הכלי יקר, והרבנו בחיי מוסיף על זה עוד נקודה אחת מאוד מאוד מעניינת. אנחנו נמצאים היום בפורים ככיפורים. ידוע לכולם שהזוהר כותב שיום א' דראש השנה נקרא יום הדין קשיא, ויום ב' דראש השנה נקרא יום הדין רפיא. כך כותב זה הזוהר הקדוש. מה זה יום הדין קשיא ומה זה יום הדין רפיא? יום א' דראש השנה הוא יום דין קשה. היום השני של ראש השנה הוא יום דין רך יותר. הוא רך יותר. שואל הרבינו בחיי, מה ההבדל ביניהם? הוא אומר דבר נפלא ביותר. באלף דראש השנה עוברים אחד אחד לפני הקדוש ברוך הוא. אם עוברים אחד אחד לפני הקדוש ברוך הוא, זה סכנה גדולה. מי יודע אם אתה ראוי לעבור בדין. אבל שאתה מגיע ליום ב' דראש השנה, שם נזכרים כולם כאחד. הוא אומר, נזכרים כולם כאחד, שם הדין הוא יותר קל. הוא אומר, אם ככה רבינו בחיי, תדע לך, שברגע שהמניין של בני ישראל, אתה מתחיל למנות אותם אחד אחד, אתה מעורר על ידי המניין, אתה מעורר על הבן אדם הזה דינים. ולכן אומר לנו הכלי יקר, ברגע שמונים את האנשים והמניין נעשה אחד אחד, זה מעורר מחדש את הכתרוג על חטא העגל. לכן זאת הסיבה שבאה התורה ואמרה לתת מחצית השקל. מה מחצית השקל ייתן לי? מחצית השקל יחבר אותנו להיות כיחידה אחת ולא יעורר את הכתרוג של חטא העגל. אלה הדברים שאומר כאן הכלי יקר וקדם לו כאמור רבינו בחיי. אני רוצה ללכת על הקו הזה, שבעצם פתיחת הפרשה מהווה מה שנקרא בלשון חז"ל הקדמת רפואה למכה. פירוש הדבר, עוד לפני חטא העגל ציווה הקדוש ברוך הוא למנות את בני ישראל באמצעות מחציות שקל. מה המטרה של זה? כדי לא לעורר את הכתרוג של חטא העגל. חטא העגל עוד לא היה, חטא העגל נמצא בסוף הפרשה, וכבר התורה בפתיחת הפרשה מדברת על מחצית השקל. אני רוצה ללכת על אותו קו ברבינו בחיי בעצמו. אומר רבינו בחיי, ידוע לכולם, רשי מביא את זה בפרשת השבוע שנקרא בשבת, פרשת כי תישא. כותב רשי שפרשת תרומה תצווה אינם במקומם. פרשת תרומה תצווה היו צריכים להיות מיד אחרי פרשת כי תישא. למה? כי שיטת רשי היא שהמשכן בא לחפר על אבון חטא העגל. אם המשכן בא לחפר על אבון חטא העגל, אז מה הסדר שצריך להיות? קודם כל פרשת כי תישא, ואחרי פרשת כי תישא צריך להיות תרומה תצווה ויקל פקודי. זה הסדר. אומר רשי בפרשת השבוע, אומר רשי זה נכון, אז למה התורה הקדימה פרשת תרומה תצווה לפני חטא העגל? אומר רשי תשובתו הידועה, אין מוקדם ומאוחר בתורה. אלה דבריו של רשי הקדוש. אני רוצה להקריא בפניכם דברי רבנו בחיי, פרשת תרומה פרק חפי פסוק ו. ומפני זה נסתווה משה בתרומת המשכן, אף על פי אומר רבנו בחיי, שמצווה זו הייתה למחרת יום הכיפורים. הרי מתי הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו על פרשת המשכן?
שיטתו של רש"י, שזה נאמר לו ביום הכיפורים, לאחר שנמחה לעם ישראל על חטא העגל, והקדוש ברוך הוא נתן למשה רבינו לוחות שניות, ויקל משה, למחרת יום הכיפורים היה. אז אם היה למחרת יום הכיפורים, סימן שביום הכיפורים הקדוש ברוך הוא ציווה לו על המשכן. ואף על פי שהאבון היה קודם למעשה המשכן, שהרי האבון היה בתמוז, ומהמעשה המשכן היה לאחר יום הכיפורים, מכל מקום, התורה שכל דרכיה דרכי נועם, וכל נתיבותיה שלום, רצתה להקדים עניין מעשה המשכן, שהוא הכפרה, קודם שיזכיר את האבון ההוא. אומר כאן רש"י הקדוש, אומר כאן רבנו בחיי רעיון נפלא, התורה שדרכיה דרכי נועם, ורצתה להקדים רפואה למכה, מה היא עשתה? היא כותבת את פרשת תרומה תצווה עוד לפני חטא העגל. למה? מקדים רפואה למכה, המכה היא חטא העגל, הרפואה זה העניין של המשכן, בא הקדוש ברוך הוא ומצווה פרשת תרומה תצווה עוד לפני פרשת כי תישא, כדי להקדים רפואה למכה. והוא שנאמר, אומר רבינו בחיי, כי כך היא מידתו של הקדוש ברוך הוא, שמקדים רפואה למכה, וכעניין שאמרו רבותינו ז"ל, הקדוש ברוך הוא בוראה רפואה לישראל תחילה, ואחר כך מכה אותם, שנאמר כרופאי לישראל ונגלה אבון אפרים. רבותיי, אם ככה, נסכם את שני הדברים שאמרנו עד עכשיו, לפני שנמשיך הלאה. מחצית השקל נכתבת לפני חטא העגל. למה? הכנת רפואה, להקדמת רפואה למכה. אומר רבנו בחיי, לא רק מחצית השקל, גם פרשת תרומה תצווה שקראנו בשבתות האחרונות, גם זה הקדמת רפואה למכה. מאיפה נלקח כל המושג הזה של הקדמת רפואה למכה? מה המקור שלו? המקור שלו זה גמרא במסכת מגילה, פסוק שקראנו היום, תחילת פרק ג', אחר הדברים האלה, גידל המלך אחשוורוש את המן בן המלטה. מה זה אחר הדברים האלה? שואלת הגמרא, מה זה אחר, איזה דברים? אומרת הגמרא, אמר רבא, אחרי שברא הקדוש ברוך הוא רפואה למכה, אחרי שהקדוש ברוך הוא הקדים רפואה למכה, אז הם אלה הקדים את הרפואה, אחרי זה הביא את המכה. דאמר ריש לקיש, אין הקדוש ברוך הוא מכה את ישראל, אלא אם כן בורא להם רפואה תחילה, שנאמר כרופאי לישראל ונגלה אבון אפרים. אומרת כאן הגמרא יסוד נפלא. רבותיי, ושתי נהרגה בשנת 3 למולכו. נו, ברוך השם, בינתיים מחפשים את אסתר המלכה. כמה זמן לקח חיפושים? 4 שנים. 4 שנים היה אחשוורוש בשידוכים, עד שברוך השם מצא שידוך. מצא שידוך את אסתר המלכה. בשנת 7 למלכותו, אז הביאו את אסתר. אחרי שאסתר נלקחה לבית אחשוורוש, ואחרי שמרדכי יושב בשער המלך, פתאום הוא שומע שבקתן ותרש רוצים להרעיל את אחשוורוש. אז הוא הולך ומוסר את הדברים לאסתר, ואסתר מוסר את הדברים לאחשוורוש, וזה נכתב בספר הזיכרונות. אחרי שזה נכתב בספר הזיכרונות, אפשר להתחיל להביא את הגזרה. אומרים חז"ל, אחר הדברים האלה, גידל המלך אחשוורוש את המן בן המלטה. הרי המן בן המלטה זה היה הגזרה, אבל עד שהוא לא הכין את הרפואה, פירוש הדבר, שהוא שם שם את אסתר המלכה, ומרדכי שמע את מה שבקתן ותרש רוצים להרעיל את אחשוורוש, עד אז לא התחיל שום דבר. אחר הדברים האלה, אחרי שהקדוש ברוך הוא הכין את הרפואה, רק אחרי זה באה המכה. זה על כלל, מכאן לומדים החז"ל את הכלל הזה. אומר רבינו בחיי, זה מופיע לך, גם פרשת תרומה תצווה, שמופיעה לפני חטא העגל, זה הקדמת רפואה למכה. ואומר לנו כאן רבינו בחיי, והכלי יקר, אותו דבר, מחצית השקל שמופיע בתחילת הפרשה, גם זה מהווה הקדמה של רפואה למכה. אז היינו רוצים בעזרת השם לעמוד רק על עוד נקודה אחת. ראיתי שהשל"ה הקדוש מביא דבר מאוד יפה. ידוע לכולם שגם יוסף וגם יעקב אמרו לעם ישראל לפני שהם יצאו, לפני שהם הסתלקו מן העולם, שהגואל שיבוא לגאול את ישראל ממצרים יגיד קוד לגאולה, והקוד של הגאולה הוא פקוד יפקוד אלוקים אתכם. זה פקוד פקדתי, זה הקוד. כתוב בחז"ל בפרקי דרבי אליעזר, בשעה שמשה רבינו בא לגאול את ישראל, הוא עשה את כל המופתים, זרק את המטה ונהפך לנחז, הפך את המים ונהפכו להיות דם, שם את ידו בחיקו ונהפכה להיות מצורעת כשלג, עשה את כל הסימנים, והוא אומר שהוא גואל. רצו כולם לסרח בת אשר,
ואמרו לה, תשמעי, בא אחד, אומר הוא גואל, הכניס את ידו, ניתה מצורעת, שפך את המים מידם, זרק את המטה, הפך להיות נחש, הוא טוען שהוא הגואל. אמרה שרח בת אשר, הוא נתן לכם קוד? יש קוד? אמרו כן, הוא אמר פקוד פקדתי, אומר אם ככה הוא הגואל. הוא הגואל, שואל הספר, שואל השלה הקדוש בספרו, בתורה אור, בפרשת שמות, למה הקוד הוא פקוד פקדתי? אז יש וורט ידוע של הגאון מבינה, שמשה רבינו שהיה כבד פה וכבד לשון, לא היה יכול להגיד פקוד פקדתי בגלל אותיות בומף, לא ניכנס כרגע. אבל בכל אופן, אומר השלה הקדוש דבר נפלא. אם כתוב בחזל שהקדוש ברוך הוא בכל דבר, לפני שהוא מביא את המכה, הוא קודם כל בונה את הרפואה, הוא מקדים רפואה למכה, וזה כלל ראשון בכל צרה כדוע לכולם. אדם הולך לעבור ניתוח, אז מה עושה המנתח לפני הניתוח? דבר ראשון, מכין את כל כלי עבודה, מה שהוא צריך, את הסכינים, את האזמלים, את חוטי התפירה, את התרופות לעצירת הדם, הכל נמצא על השולחן. לפני שהוא פותח את הבטן, הוא מקדים את הרפואה, הכל נמצא על השולחן, הוא לא יכול לנתח בלי שהכלים נמצאים שם. כביכול באותה מידה נוהג הקדוש ברוך הוא. אומר השלה הקדוש, רעיון נפלא ביותר, והנה תמצא שלפני שבאה המכה שנקראת בשם צרה, הקדוש ברוך הוא מקדים לרפואה. איזה אותיות מקדים את המילה צרה? אומר השלה הקדוש, פשוט מאוד, לפני הצדיק מה עוד שבא? פי. לפני הרייש קוף, ולפני ההי דלת. אז מה המילה? פקוד. אז אומר השלה הקדוש, הקדוש ברוך הוא הקדים את הרפואה. איפה הוא הקדים את הרפואה? כשהוא אמר שיבוא גואל, והגואל הזה קוראים לו פקוד פקדתי, פירוש הדבר שהוא מקדים, לפני הצרה באה הפקודה, ישועה נמצאת לפני זה. אלה הדברים שאומר השלה הקדוש, ללמד אותנו את היסוד הזה של הקדמת רפואה למכה. עם אלה הדברים רבותיי, הייתי רוצה ללכת לעוד שלב אחד. גם הוא מתורתו של רבינו בחיי. חזל, בפרשת תרומה, עומד הזה רשי במקום, כתוב, ועשית את הקרשים למשכן, עצי שיטים עומדים. שואל רשי במקום, לא כתוב ועשית את המזבח, ועשית מזבח, ועשית ארון, לא כתוב ועשית הארון. מה כתב פה ועשית את הקרשים למשכן? כותב רשי, למה בה הידיעה? לרמוז על הקרשים שהוציאו ישראל ממצרים, והן הן הקרשים שהביא יעקב למצרים, ארזים ונטעם שם, וציווה לבניו להיות מזומנים בידם, לתלה משם למלאכת המשכן. ידוע מה שרשי כותב, והדברים מפורשים בדברי מדרש, שבשעה שיעקב אבינו ירד למצרים, הוא עבר דרך באר שבע, וקצץ את הארזים שנטע אברהם אבינו באוהל שלו, ולקח את זה איתו למצרים. אני מקריא לכם דברי רבינו בחיי. בתנחומה, בפרשת תרומה, עוטט, זה תנחומה ארוך מאוד, ממש לקראת הקטע הסופי שלו, אומר התנחומה, אמר רב שמואל בר נחמן, 24 מיני ארזים היו. יש במכלול המינים, המינים של הארזים, ישנם 24 מינים לארזים. ומכולם לא פרסם הכתוב אלא שבע. מתוך כל ה-24, התורה בתנך מופיעים שבע מינים של ארזים. שנאמר, אתן במדבר ארז, שיטה הדס, את שמן אשים בערבה, ברוש תידר ותעשור יחדיו. מונים כאן שבעה סוגים של ארזים. שואל המדרש, ומכולם לא בחר אלא את השיטה בלבד. אף על פי שישנם שבע מיני ארזים, הקדוש ברוך הוא ציווה לעשות את המשכן במה? בעצי שיטים, עומדים אך ורק בעצי שיטים, ולא במשהו אחר. ולמה קורא אותם עוצי שיטים? כדי לרפות את מה שעתידים לעשות בשיטים. אומר המדרש, חטו בשיטים, לקו בשיטים ומתרפים בשיטים. חטו בשיטים שנאמר וישב ישראל בשיטים, לקו בשיטים שנאמר והיו המתים במגפה 24,000, ומתרפים בשיטים שנאמר עצי שיטים עומדים. פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא ציווה לקחת עצי שיטים, ויעקב אבינו מביא את העצי שיטים מארץ ישראל ויורד איתם למצרים, וממצרים נוטע אותם, ואומר לילדים שלו, כשתצאו ממצרים תיקחו אתכם את הארזים. למה לקחו את הארזים? כי הארזים האלה אמורים להגיע למדבר. למה? ולמה ציווה הקדוש ברוך הוא לקחת מכל ה-24 מיני ארזים? הוא ציווה לקחת עץ של שיטה, יש הרי 24 מינים, והכתוב פרסם שבע, למה הוא בחר דווקא את השיטה? כי הקדוש ברוך הוא מקדים רפואה למכה. מה מקדים רפואה למכה?
לפי שגלוי וידוע לפניו, שעם ישראל יחטא בשיטים, ויות בו יחטא בשיטים, ציווה הקדוש ברוך הוא לקחת עצי שיטים, כי הקדוש ברוך הוא מקדים רפואה למכה. יוצא איפה, על פי הדברים האלה, למדנו מכאן כמה וכמה יסודות של הקדמת רפואה למכה, כפי שרבותינו מלמדים אותנו כאן בפרשה זו. הייתי רוצה להתחבר ברשותכם לעוד נקודה אחת בסייעתא דשמיא, שקשורה להקדמת רפואה למכה. זה אומנם לא כתוב, אבל אני רוצה ללמוד את זה גם בלי שזה כתוב. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. מיד לאחר פתיחת הפרשה עוסקת התורה בענייני הקטורת. הקטורת שייך לפורים, נתנו על זה פעם שיעור, לא ניכנס לרגע, לנושא הזה כרגע. מה שנוגע אלינו, מופיע בפרשה שלנו גם עניין הכיור. אומרת התורה, ועשית כיור נחושת, וקנו נחושת לרוחצה, ונתת אותו בין אוהל מועד ובין המזבח, ונתת שם המים, ורחצו אהרון ובניו ממנו את ידיהם ואת רגליהם. התורה מצווה על עשיית הכיור, הכהנים היו רוחצים את ידיהם ורגליהם מן הכיור. בפרשת ויקל, שנקרא בעזרת השם בשבוע הבא, מה נאמר? ויעש את הכיור נחושת ואת קנו נחושת במראות הצובעות אשר צבעו פתח אוהל מועד. אומר רש"י במקום, מה זה המראות הצובעות? אומר רש"י, נשות ישראל הביאו איתם את המראות שהם השתמשו בהם במצרים, ואמרו למשה רבינו, את זה אנחנו תורמות לעשות את הכיור. משה רבינו בהתחלה לא רצה לקחת מהם. מה אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו? קח מאיתם, המראות האלה הקימו את הצבאות שלי במצרים, כתוצאה מזה הקימו לגיונות במצרים, תיקח ותעשה מזה כיור. כך אומר רש"י. למה השתמשתי בנושא הזה? כי רש"י שם כותב, לשמה נעשה הכיור? לכיור יש שימוש נוסף מעבר לברחצו הכהנים את ידיהם ואת רגליהם. למה? להשקות מים שבתוך הכיור למי שבעלה קינה לה ונסתרה. כתוב בתורה בפרשת נשא, כאשר בעל חושד באישו שנסתרה, מה עושים? לוקחים מקרקע עפר המשכן, שמים את זה מים מן הכיור ומוחקים את פרשת סוטה אל תוך המים ומשקים את האישה. מאיפה לוקחים את המים? את המים לוקחים מן הכיור. יוצא שהכיור מהווה המקום שממנו משקים את האישה. אם הוא סתם חשד בה, אז היא זוכה לברכה. היא מתברכת, מחזל, תלוי מה היה לה בעיה, היה לה בעיה מסוימת, יולדת צרים, יולדת ארוכים, שחורים, לבנים, כמו שהגמרא מביאה. אבל אם חס וחלילה נסתרה, והחשד שלו חשד אמיתי, אומרת התורה שהאישה נענשת. רבותיי, בפרשת השבוע, אומרים חזל על הפסוק שמופיע לאחר חטא העגל. משה רבינו יורד ורואה את העגל, מה הוא עשה? ויקח את העגל, אשר עשו, וישרוף באש, ויתחן עד אשר דק, וייזר על פני המים, וישק את בני ישראל. משה רבינו לוקח את העגל, תוכן אותו, ומערב אותו בתוך מים, ונותן את המים האלה, נותן לשתות לעם ישראל. אומר רש"י, נתכוון לבודקם כסוטות, ושלוש מיטות נודונו שם. משה רבינו בדק אותם בשלושה דברים. אם יש עדים והתראה בסייף, כמשפט אנשי עיר הנידחת, עדים בלא התראה במגפה, שנאמר ויגוף השם את העם, ללא עדים וללא התראה בהדרוקן, שבדקו מהמים וצבו בתניהם. אומר אבן עזרא, וציווה שישתו כל ישראל מאלה המים, וזה היה כמו ומן האפר אשר יהיה בקרקע המשכן, ייקח הכהן ונתן אל המים, והנה המים חידשו אות בעובדי העגל בפניהם, או שצוותה בתנם, כאילולי זה, איך הבינו בני לוי עובדי העגל מי היו. פירוש הדבר, מה שכתוב כאן בחז"ל, שכמו שמשקים סוטה במים מהכיור, כך משה רבינו טחן את העגל, שם בתוכו את הירב את זה בתוך מים ונתן את זה לשתות. יוצא שפרשת הכיור, שמהם מהמים האלה משקים את האישה החשודה, אותו דבר עשה משה רבינו בהשקעה כשחטו בעגל. באים חז"ל במדרש, מדרש בפרשת נשא, ודורשים את כל הדרשה של פרשת אישה שבעלה חושד בה, שהיא סטתה על חטא העגל. כמו שכתוב, איש איש כי תשתה אשתו. מי זה איש איש כי תשתה אשתו? האישה מי זה? זה כנסת ישראל. איש זה הקדוש ברוך הוא, שנאמר אשר איש מלחמה.
כשעם ישראל מתנהג שלא קיאות והולך ועובד לעגל, למה זה דומה? זה דומה לאיש איש כי תסתה אשתו, הנה ראו הקדוש ברוך הוא ראה, שנותנים הולכים לעבוד לעגל. אם הולכים לעבוד לעגל, מה התקנה? הולך משה רבינו ותוכן את העגל ושם את זה, מערב את זה בתוך מים ונותן לעם ישראל לשקוט מן המים האלה. למה זה דומה? זה דומה להשקעת סוטה. יוצא שגם פרשת הכיור שנמצאת כאן בפרשה שלנו, גם היא מהווה הקדמה של רפואה למכה. גם זה מהווה חלק של הקדמה של רפואה למכה. אנחנו רוצים לעמוד על עוד נקודה אחת בסייעתא דשמיא, וסיימנו את המכלול של רפואה, הקדמת רפואה למכה, ואחרי שהקדמנו את הרפואה נוכל לגשת למכה. לפני שמגיעים אל חטא העגל, עוסקת התורה בפסוקים שקשורים לקבלת שבת. מצוות השבת, אומרת התורה, ואתה דבר אל בני ישראל אמור, אך את שבתותיי תשמורו, כי אותי בני וביניכם לדורותיכם, לדעת, כי אני השם מקדשכם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם, בני ובהם בני ישראל אותי לעולם. כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפש. הנה מצוות השבת מגיעה ממש לפני תחילת חטא העגל. מה הקשר לשבת? אם אנחנו אומרים שכל תחילת הפרשה שלנו זה הקדמת רפואה למכה, גם מצוות השבת מהווה הקדמת רפואה למכה. למה? בא חידושי הערים בספר הזכות, ואומר כי תישא את ראש בני ישראל, רומז על שבת קודש. אם אתה אומר כי תישא את ראש בני ישראל ונתנו איש כופר נפשו, איך זה קשור לשבת? אומר החידושי הרים, כי תישא את ראש, אם תישא את האותיות, את הראש של האותיות, של אחרי המילה ראש, תקבל את המילה שבת. למה? כי אחרי האות ריש באה שין, אחרי האות א' באה ב', ואחרי האות שין באה תף. אחרי ראש זה אותיות שבת. כי תישא את ראש, אתה רוצה לרומם את הראש של בני ישראל בזכות מצוות השבת. מה הקשר בין מצוות השבת לכפרת חטא העגל? אומר השל"ה הקדוש דבר נפלא ביותר. אומר השל"ה, כתוב בגמרא במסכת שבת קוף יוטח עמוד ב', אומרת הגמרא, כל המשמר שבת כהלכתו, אפילו עבד עבודה זרה כדור אנוש, מוחלים לו, שנאמר אשרי אנוש יעשה זאת, שומר שבת מחללו, אל תקרי מחללו אלא מחול לו, אומרת הגמרא. יוצא שאדם שעובד עבודה זרה כדור אנוש, מוחלים לו על עוונותיו, אם הוא שומר שבת כהלכתו. אומר השל"ה הקדוש, עכשיו תבין טוב מאוד, חטא העגל לא היה עבודה זרה מעשית. למה זה לא היה עבודה זרה? אם זה היה עבודה זרה, לא היה כמה אהרון, לא היה עושה את זה, ומשה רבינו היה יורד למטה ורואה את העגל, היה הורג את אהרון הכהן. הורג אותו, כי דין עובד עבודה זרה. אלא מה? אומר השל"ה הקדוש, אותה טעות שהייתה בדור אנוש, כמו שהרמב״ם מביא בפרק א' מלכות עבודה זרה, מה הייתה הטעות? אומר הרמב״ם, היות ואנשי דור אנוש טעו, התחילו לתת כבוד למשרתי השם, ראו שהקדוש ברוך הוא ברא שמש וברא ירח וברא כוכבים, אמר, או, כמו שאנחנו נותנים כבוד לשרים של המלך בגלל המלך, ניתן כבוד לשמש ולירח ולמערכות הכוכבים מצד משרתי השם, לא שהם ייחסו שיש להם כוחות, רק אמרו ניתן להם כבוד. אומר הרמב״ם, לאט לאט הם טעו עד שהתחילו לעבוד את השמש והירח. יוצא שדור אנוש לא עבד את השמש והירח כדין עבודה זרה, אלא הם טעו שהם חשבו שצריך לתת להם כבוד, זה היה הטעות שלהם. אומר השל"ה הקדוש, גם חטא העגל לא היה עבודה זרה בפועל, אלא מה? אם כמו הכוזרי או כמו עוד מפרשים שאומרים, שיות ועם ישראל ראה שמשה רבינו איננו, אם משה רבינו ראה שמשה רבינו איננו, רצו דמות שתקשר בינם לבין הבורא, אז זה לא שהם חיפשו לעבוד עבודה זרה, הרימו אבן והשתחוו אליה, הרימו עץ והשתחוו אליה, חיפשו דמות מקשרת. אם ככה, אומר השל"ה הקדוש, לכן, קדמה פרשת שבת לחטא העגל, אומר לך, כמו שנאמר בשבת, כל השומר שבת כהלכתו, אפילו עבד עבודה זרה כדור אנוש, מוחלים לו. באה הגמרא, באה התורה ואומרת לנו, היות ועם ישראל חטא בעגל, מה הכפרה על עוון חטא העגל? איזה דבר? הקדוש ברוך הוא מקדים רפואה למכה. אומר לך, אני מצווה אותך על שמירת השבת, שכל השומר שבת כהלכתו, אפילו עבד עבודה זרה כדור אנוש, מוחלים לו על כל עוונותיו. אלה הדברים שאומר השל"ה הקדוש. אם ככה, מיצינו את העניין הזה של הקדמת רפואה למכה, מופיע גם במחצית השקל, מופיע גם בכיור, גם בעצם הציווי על המשכן, מופיע גם בעניין השבת,
כל זה מסביב להקדמת רפואה למכה, כשהשורש של הקדמת רפואה למכה נמצא במסכת מגילה, בפסוק אחר הדברים האלה, שהקדוש ברוך הוא הקדים את העניין של בקתן ותרש והעמיד את אסתר, כל זה כדי להציל את עם ישראל מהגזרה של המן. לאחר ההקדמה הזאת, בעזרת השם, אנחנו רוצים לדבר משהו קצר על המכה, ומן המכה לדבר משהו על מגילת אסתר, ובזה בעזרת השם נתחום את הכל ביחד בחבילה אחת. חטא העגל, משה רבינו יורד, בשמיים הקדוש ברוך הוא כבר אומר למשה רבינו, תדע לך, עם ישראל עשה עגל, לך רד כי שיחת עמך. למשה רבינו זאת לא הייתה הפתעה, משה רבינו שמע כבר במרום שהעם ישראל עשה עגל. ואף על פי שהוא שמע שעם ישראל עשה עגל, הוא לקח איתו את הלוחות וירד למטה עם הלוחות. ירד למטה עם הלוחות ויורד עם לוחות מיוחדות שחזל כתוב בפסוק, שהלוחות היו כתובים משני עבריהם, מזה ומזה הם כתובים. ומשה רבינו יורד עם הלוחות האלה. לאחר שהוא יורד, אומרת התורה, משה רבינו שובר את הלוחות. מה קרה? מסביר הספורנו את העניין בהבנה נפלאה ביותר, ואנחנו רוצים בעזרת השם לעמוד על רעיונו של הספורנו. הספורנו כותב שחטא העגל כשלעצמו הוא חטא שאפשר להבין אותו אולי, לא למרות שאנחנו הולכים להצדיק את חטא העגל, אבל אפשר אולי לתת צידוק, אפשר אולי להסביר מה פתאום עם ישראל עשה את העגל. נמצאים ללא מנהיג, משה רבינו הוציא אותם ממצרים, משה רבינו הוא זה שליווה אותם בתקופה האחרונה, מרגע שמשה רבינו הופיע בגיל 80, משה רבינו עושה את 10 המכות במצרים, משה רבינו הוא שליחו של הקדוש ברוך הוא, כל מה שמשה רבינו אומר מתקיים, משה רבינו עולה להר, משה רבינו נעולה למעמד הר סיני, עם ישראל שרוב משה רבינו, נו, פתאום משה רבינו נעלם, לא רק נעלם, אומרת הגמרא מסכת שבת דף ח', השטן הראה להם, כמו שכתוב בחז"ל, דמות של מיטתו של משה רבינו פורחת באוויר. אז משה רבינו מבחינתם, כביכול משה רבינו מת. המשלתי איזה פעם במשל, ואני חושב שהמשל, אף על פי שהוא לא נכון, אבל לפחות במשל אולי להסביר לנו, אפשר אולי, אולי אפשר לסבר את זה. אולי, אני אומר לא שזה ודאי שהנמשל לא דומה למשל, אבל רק כדי לסבר אותו באוזן. נתאר לעצמנו קבוצה של 450 איש נוסעים בג'מבו. נוסעים בג'מבו. ג'מבו 450 איש אמרי, אני לא יודע באיזשהו מקום, יושבים בתוכו כמה מאות יהודים. פתאום מודיעים שמישהו הרעיל את הטייסים. נתנו להם לאכול ארוחת צהריים, והם שמו בתוכו רעל. שני הטייסים הלכו לעולמם. המטוס כרגע נמצא על האוטומט, מעל האוקיינוס, יש לו עוד 9 שעות לנחות. נו, הוא נמצא כרגע על אוטומט, עכשיו צריכים להנחית אותו. 9 שעות זה בסדר, עובד על אוטומט. אבל עוד מעט שיצטרכו להנחית אותו, צריך מישהו שיודע להטיס מטוס. נו, בא דייל הראשי ואומר, ערב טוב לכם כאן נכבד, רצינו לשאול, האם יש כאן בין הנוסעים מישהו שיודע להטיס מטוס? שאף אחד לא ייכנס ללחץ, הכל בסדר, אנחנו רק עושים בדיקה, האם בין הנוסעים יש מישהו שיודע להטיס מטוס? זה הרבה הודעות, מי שנוסע לפעמים שומע, האם יש רופאים בין הנוסעים? רופאים, מישהו לא מרגיש טוב, קוראים לרופא. נו, מי שאומר, אולי יש מי שיודע להטיס מטוס, זה מכניס את כולם ללחץ, מה פתאום מחפשים? לא, אנחנו עושים בדיקות פתע כאלה. שואלים, אומר, אין אף אחד שיודע, נו, כולם להיות רגועים, הכל בסדר גמור. בסדר גמור. בינתיים אנשים רואים שהדיילים בלחץ. הדיילים מתחילים להזיע. מה קרה? לא קרה שום דבר. הכל בסדר, אתם רואים המטוס, הכל בסדר. עד שהנוסעים לאט לאט מתחילים להתאושש, אומרים, מה קרה? תגידו מה קרה. רבותיי, צר לנו להגיד, גם הטייס וגם המשנה לטייס, שניהם זיכרונם לברכה. הרעילו אותם, אנחנו נמצאים מיד האוקיינוס, יש לנו 9 שעות, אין מה לדאוג, אנחנו ננחת בסוף, רק לא יודעים באיזה צורה. לא להיות בלחץ, ננחת. אנחנו מקש, לכן אנחנו שואלים, האם יש כאן מישהו שיודע להטיס מטוס? קם אחד ואומר, רבותיי, אני לא יודע להטיס מטוס, אבל אני יכול לברות דבר שיכול לשמש משהו במקום טייס. אני צריך בשביל זה 15 קילו זהב. אני צריך. הופך את הכובע, אומר, בבקשה, רבותיי, שימו לי את כל העגילים ואת זה, ואת השיטים שיש לכם בתוך הכובע.
אין לכם מה לדאוג, אם אנחנו לא נוחתים, בן כזה לא יישאר עליכם. אז מה אכפת לכם לתת את הגילים האלה? אם אנחנו נופלים, אז אף אחד לא יזהו אותו לפי הגילים, יאכלו אותו דלפונים בתוך הים, אין לכם מה לדאוג. אז תורידו בבקשה את הזהב. עובר עם הכובע, אנשים אומרים, תשמע, מה יכול להיות? הרי בן, הוא לא יכול לזה, הוא ימות ביחד איתנו, מה יכול להיות? אז כולם מורידים ושמים את הזהב. שמים את הזהב, מה אתם עושים? תגיד, נורמלי, מישהו יכול לייצר טייס מזהב, מה קרה? תשמע, במצב כזה, שאתה נמצא בחוסר אונים, בין שמיים לארץ, בא איזה אחד, אומר, תשמע, אני יודע לייצר טייסים על ידי זהב. הוא אומר, אתה יודע מה? לא יועיל, לא יזיק. בוא ננסה, שינסה, בבקשה, כך, יש לי בבקשה, שעון זהב, כך אותו. בן כהן מה לעשות, אם אנחנו לא חתים על הרצפה, בן כהן לא ישמע, אז תיקח. אז מה קרה? לדון בני אדם במצב כזה, אתה לא יכול לדון אותם. בן אדם שנמצא, שיודע, שהולך לאבדון. אפילו עוד דבר שהוא יכול להיות אחוז. פרומיל. בא מי שאומר, בפרומיל יכול להיות שהוא צודק? יכול להיות שהוא צודק, אני נותן. כמובן שאין המשל והנמשל שווים. עם ישראל לא נמצא באוויר, ועם ישראל לא נמצא בין שמיים וארץ, וגם משה רבנו איננו, הוא אמר שאם הוא לא חוזר, יש כאן אנשים במקומו. הנה אהרון וחור, מי בעל דברים, מיגש עליהם. יש שאלות, הם המחליפים שלי. אז מה? בכל אופן, עם ישראל נמצא בסערת רגשות. סערת רגשות, באים הערב רב, רגילים אומרים, תביא משהו במקום משה רבנו, מה? תאספו זהב, אומר אהרון, נזרוק, יהיה משהו בסדר. לא, נותנים כל אחד, אהרון רצה למשוך זמן, ועשו את העגל. אומר רבנו עובדיה ספורנו, על עשיית העגל לבד, היה אפשר עוד ללמד עליהם זכות. איפה הייתה הבעיה? הבעיה הייתה רק כשמשה רבנו ירד, וראה את העגל ואת המחולות מסביב לעגל. זה היה הדבר שמשה רבנו כעס עליו. למה? אומר רבנו עובדיה ספורנו דבר נכון. משה רבנו היה בטוח, שהוא נמצא למעלה, והקדוש ברוך הוא אומר לו, לך רד כי שיחת עמך, עם ישראל עשה עגל, כך אומר לו הקדוש ברוך הוא. הבין משה רבינו שעם ישראל שעשה את העגל זה כתוצאה ממה? כתוצאה מאובדן השתונות. איבדו את השתונות, משה רבינו איננו. השטן הראה את מיטתו פורחת באוויר. אבל אמר משה, אני מוריד איתי את הלוחות למטה, אף על פי שאני יודע שעשו את העגל. שמה אתה מוריד? תשאיר את זה שם. למה משה רבינו הוריד אותם? אומר רבינו עובדיה ספורנו. כי חשב שבשובו עליהם ישובו בתשובה, ואם עין ישברם לעיניהם, אם הם לא יחזרו בתשובה, אז הוא ישבור אותם. למה? אומר רבנו עובדיה ספורנו, מה הם עשו את העגל? כיוון שראו מיטתו של משה רבנו פורחת באוויר. אבל אם משה רבנו חזר, ואומר, הנה אני פה, אז מה אתם צריכים את העגל? באותו רגע שרואים את העגל, רואים את משה רבנו, מה צריכים לעשות? כולם לזרוק את העגל, ולרוץ אחרי משה רבנו. אומר רבנו עובדיה ספורנו, אבל כשראה את העגל והמחולות, ויחרף משה, כשראיה רואה שהם שמחים בקלקול שעשו, רוקדים, הנה אני פה כבר, הנה עם הלוחות, משה רבנו הגיע. מה אתם רוקדים מסביב לעגל? צריכים לזרוק את העגל ולרוץ אל משה רבנו, ולומר, אוי משה, תודה רבה שחזרת, מה היינו עושים בלעדיך? משה רבינו אומר, אני מוריד את הלוחות מתוך תקווה שברגע שאני יורד, הם רצים אחריי, רצים אחריי, ואני נותן את הלוחות לעם ישראל. אומר רבינו עובדיה ספורנו, אבל כשראה את העגל והמחולות, ויחרף משה, כעניין שנאמר, כי רעתך יעשת הלוזי. אמר משה, אם הם שמחים בעשיית העגל, אין להם תקווה. ובזה, כותב הספורנו, התקצף ונואש שיוכל לתקן המעוות. באופן שיחזרו לתמותם ויהיו ראויים לאותם הלוחות. רבותיי, אומר משה רבינו להרון, ממשיך רבינו עובדיה ספורנו לומר, ויאמר משה אל להרון, מה עשה לך העם הזה, כי הבאת עליו חטאה גדולה. אומר הספורנו, הבאת עליו חטאה גדולה, ששמחו בקלקול, במחולות, מפני שקבעת להם חג ליום המחורת, וזהו רע מן הפשע והמרד שעשו בעגל. הריקודים שרוקדים מסביב לעגל הרבה יותר חמור מעשיית העגל, אומר משה רבינו. כי על עשיית העגל אני עוד יכול ללמד עליהם זכות. מיטתו פורחת באוויר, היו באובדן השתונות. מה אתם רוקדים? לרקוד מסביב לעגל זה אבון הרבה יותר חמור, אומר רבנו עובדיה ספורנו, ממעשה העגל. ועל זה ביקש רחמים מהקדוש ברוך הוא, שנאמר אתם חטאתם חטאה גדולה, וכן בתפילתו אמר, אנא חטא העם הזה חטאה גדולה. ולכן אמר לאהרון,
אף על פי שניקלו עליך להכריחך לעשות את העגל, מעשו לך שקבעת להם חג ליום המחרת, שזה היה סיבת המחולות שעשו לשמחת העגל ויראה מעשייתו. יוצא שהשמחה היא התביעה היותר גדולה בחטא העגל. חטא העגל, אומר משה רבינו, אני עוד יכול למד עליהם זכות. היו באובדן השתונות, לא שלטו בעצמם, עשו את זה. אבל לחגוג זה האבון היותר חמור. האמת היא, זה גמרא במסכת מנחות. אומרת הגמרא שבשעה שהיה חורבן הבית, בא אברהם אבינו והסתובב בין אבני החורבן, ושאל אותו הקדוש ברוך הוא, מה לידידי בביתי? מה מחפש כאן אברהם אבינו? אמר לו, באתי לראות את הילדים שלי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, בניך חטאו וגלו. אמר לו, שמא בשוגג חטאו? אולי החטא היה בשוגג? אמר לו, עשותה המזימתה. אומר רש"י, כל מעשיהם במזיד היה. שמא מאותן חטאו? אולי קצת חטאו? אמר לו, הרבים חטאו. אומר לו אברהם אבינו, ריבונו של עולם, תזכור להם ברית מילה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, גם את זה הם הפרו, שנאמר, ובשר קודש יעברו מעליך. אמר לו אברהם, ריבונו של עולם, שמא אם נמתנת להם, היו חוזרים בתשובה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כי רעתי חיאסת הלוזי. הם שמחו בעשיית העבירות. אדם ששמח בעשיית העבירות, אין תקווה שיעשה תשובה. אדם שמצטער עבר עבירה, מצטער עליה, הצער יביא אותו לתשובה. אדם שעובר עבירות ושמח בעבירות שלו, אין תקוות התשובה. כך אומרת הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו. יוצא שהעניין שהיה בחטא העגל, על פי דברי רבנו עובדיה ספורנו, הייתה תביעה הרבה יותר גדולה בריקודים ובמחולות שהיה מסביב לעגל, יותר מאשר העגל בעצמו. עם אלה הדברים, רבותיי, אני רק רוצה ללכת עוד שלב אחד. הקדוש ברוך הוא רצה לחלות את עם ישראל, פשוט להשמיד את עם ישראל מתחת פני האדמה, שלא ישאר להם זכר, ולהתחיל את עם ישראל ממשה רבינו. אומרת התורה, ואתה הניחה לי, אומר הקדוש ברוך הוא למשה, ואיחר אפי בהם ואכלם ואעשה אותך לגוי גדול. בפרשת עקב חוזר על זה שוב פעם משה רבינו. ויאמר השם אליי לאמור, ראיתי את העם הזה, והנה עם כשעורף הוא, הרף ממני ואשמידם ואמחה את שמה מתחת השמיים, ואעשה אותך לגוי עצום ורב ממנו. דוד המלך בתהילים אומר, מזמור כבב, ויאמר להשמידם לולא משה בחירו עמד בפרס לפניו. אלמלא משה רבינו, עם ישראל היה מושמד מתחת פני האדמה. יוצא שהקדוש ברוך הוא רצונו הייתה להשמיד את עם ישראל מן העולם. משה רבינו הציג להם רחמים, והקדוש ברוך הוא אמר לו, וביום פוקדי ופקדתי עליהם חטאתם. רבותיי, אם אלה הדברים, בואו נתחבר בעזרת השם למגילת אשתר שקראנו היום בבוקר, קראנו אתמול בערב בסייעתא דשמיא, ויש אנשים שקוראים אותה היום בערב, תושבי ירושלים, אלה שמקפידים כשיטת החזון איש, קראו גם היום פעם נוספת ויקראו גם מחר פעם נוספת, בעזר השם. היינו רוצים לחבר את זה לעניין המגילה ולקשור את כל הקצוות גם יחד. בשעה שאמרו לאסתר המלכה שמרדכי קרא את הבגדים שלו ולבא שק ואפר, היא שלחה עם השליחים שלה בגדים להחלפה. מרדכי מסרב לקבל אותם, והשליח חוזר בחזרה לאסתר המלכה ואומר שמרדכי לא רוצה לקבל. היא שולחת את החתך, הוא דניאל, והשאלה שבפיה, מה היא רוצה לדעת? ותצוויהו על מרדכי לדעת מה זה ועל מה זה. מה השאלה? מה זה ועל מה זה, אומר המדרש לקח טוב, למה קראת את הבגדים ולמה לבשת שק? זה פשוטם של דברים. באה הגמרא במסכת מגילה בדף ט"ו, אמר רבי יצחק, שלחה לו, שמא עברו על חמישה חומשי תורה, דכתיב בהם מזה ומזה הם כתובים. זאת אומרת, אסתר מבינה שאם יש גזרה כזאת, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, מה פירוש הדבר? פירוש הדבר שהיה כאן בעין מעשה חטא העגל. כמו שבחטא העגל הלכו ושברו את הלוחות, שעליהם נאמר מזה ומזה הם כתובים, שולחת אסתר לברר האם כאן היה כאן חטא דומה לחטא העגל, שבחטא העגל נאמר מזה ומזה הם כתובים. אלה הדברים שאומרת הגמרא. במדרש כתוב קצת נוסח שונה. אמרה אסתר, מימיהם של ישראל לא באו לצרה כזאת.
מאה שעם ישראל היה לגוי, לא היה גזרה כזאת לחלות את היהודים בכל 127 מדינות. אז מה זה לדעת מה זה ועל מה זה? שמה כפרו בזה כלי וענבהו, או שמה כפרו בלוחות, דכתיב מזה ומזה הם כתובים. האם כפרו בזה כלי וענבהו, פגעו בבית המקדש, וזה ודאי היה, הרי ידוע לכולם, שהציגו במשך ימי המשתה, הציגו את כלי המשכן, כלי המקדש, וגם החשברוש לבש בגדי כהן גדול, דיברנו על זה בשבוע שעבר בשיעור. אם ככה פגעו בזה כלי וענבהו, זה בית המקדוש, כמו שכתוב בתרגום על הפסוק, זה כלי וענבהו, אבנה לבית מקדשה. אז אם ככה שאלה אסתר, אולי פגעו בבית המקדש. או שמה כפרו בלוחות, שעליהם נאמר מזה ומזה הם כתובים. לפני שנים הבאנו רעיון נפלא, ואני לא רוצה לחזור עליו, אני רק רוצה להביא אותו כדי להזכיר נשכחות. ישנו ספר נפלא שנקרא בשם שרתי, זה שם הספר, כתב אותו יהודי מחוץ לארץ, כמדומן אם אני לא טועה מקנדה, כתב ספר לעילוי נשמת אמא שלו, קראו לה שרה, והוא קרא לספר שרתי על שם אמא שלו, שרה. בספר הזה, שנקרא שרתי, הוא מביא רעיון נפלא ביותר, ואולי אני קצת יוסיף עליו. ידוע לכולם שעד עצם היום הזה ישנם שני חטאים שעם ישראל נמצאים המקטרגים כל הזמן מוכיחים על זה. האחד הוא מכירת יוסף והשני הוא עגל. אלה שני החטאים שנמצאים כל הזמן שהמקטרגים עובדים עליהם. אומר המשך חוכמה, לכן תקנו לנו אנשי כנסת הגדולה בנוסח התפילה של יום הכיפורים, בכל חמשת התפילות של יום הכיפורים, כי אתה סלחן לישראל ומחלן לשבטי ישורון. שואל המשך חוכמה, למה צריכים להגיד סלחן לישראל ומחלן לשבטי ישורון? תגיד, כי אתה סלחן ומחלן לישראל, או כי אתה סלחן ומחלן לשבטי ישורון. למה אתה מחלק את זה? סלחן לישראל ומחלן לשבטי ישורון. אומר המשך חוכמה פרשת אחרי מות, כי אתה סלחן לישראל זה חטא העגל, ומחלן לשבטי ישורון זה חטא מכירת יוסף. לפי ששני החטאים האלה נמצאים עד עצם היום הזה, וכל הזמן המקטרגים פועלים על שני האבונות האלה. אומר הספר שרתי, זה מה ששאלה אסתר. אם יש גזרה להשמין, להרוג ולאבד את כל היהודים, זה צריכה להיות עבירה שכולם השתתפו בה. אז על מה התביעה? או עגל או מכירת יוסף. זה פירוש הדבר, לדעת מה זה ועל מה זה. למה? לפי ששני האבונות האלה מתחילים במילה זה. חטא העגל מתחיל, הבאנו את המדרש שאומר, בלשון זה הושפלו ובלשון זה הורמו. בלשון זה הושפלו שאמרו, כי זה משה האיש, לא ידענו מה היה לו. חטא מכירת יוסף, גם הוא מתחיל במילה זה. איפה הוא מתחיל במילה זה? ברגע שיוסף, מה רואים אותו? שמעון ולוי, מה הם אומרים? הנה, בעל החלומות הלזה. הנה הוא הגיע, בשעה שפוגשים את המלאך, פוגש יוסף את המלאך, אומר לו, את אחי אנוכי מבקש. מה אמר לו המלאך? נשאו מזה. אומר בעל הטורים, שמעתי שהם לא רוצים להיות 12 שבטים. זה בגימטריה 12. הם לא רוצים להיות 12 שבטים, מספיק להם להיות 11 שבטים. נשאו מזה, לא רוצים להיות 12. שולחת אסתר ואומרת, ריבונו של עולם, אם יש גזרה להשמין, להרוג ולאבד, צריכה להיות כאן שני חלקים. מה החלק? או מכירת יוסף, או חטא העגל. אז על מה התביעה? תגיד לי. למה נפקמינה? זה נפקמינה לדקרי התיקון. אם חטא העגל זה דבר אחד, אם חטא מכירת יוסף זה דבר אחר לגמרי. היא רוצה לדעת על מה? טוב. עד כאן דברי הספר שרתי, שאומר שהשאלה שלה הייתה, על מה הייתה התביעה? על חטא העגל או חטא מכירת יוסף? רבותה, אני רוצה ללכת קצת יותר עמוק. אם הייתה גזרה להשמיד, להרוג ולאבד, בלהשמיד, להרוג ולאבד, לא יכול להיות שזה קשור למכירת יוסף. למה? כי לא רצו להרוג, לא הרגו את יוסף. אם לא הרגו את יוסף, אז מה פתאום שיהרגו? וזה בעצם מה שהיא שואלת. אילו לעבדים ולשפחות נמכרנו, החרשתי. למה? כי אנחנו מכרנו את יוסף לעבד, מענישים אותנו. אבל שרוצים להשמיד אותנו, אז אני לא מבינה מה התביעה. אם זה קשור לחטא מכירת יוסף, הרי לא השמדנו אותו, מכרנו אותו לעבד, אז איך יכול להיות שאתה בא ואתה תובע אותי על אבון של השמדה, על רק על אבון של מכירת יוסף? יוצא שהקשר של האבון הזה,
שלהשמין, להרוג ולאבד מתחבר למה? מתחבר לחטא העגל, לא מתחבר למכירת יוסף. רבותיי, העניין הזה של להשמיד את בני ישראל, זה הייתה כוונת המן והחשברוש, וחזל אומרים לנו שזה נרמד בפסוקים, שבחטא מה שהיה שם בשושן הבירה, נגזר על עם ישראל השמדה. איפה זה כתוב? פסוקים שמופיעים בפרשת התוכחה. אומרת התורה, ואף גם זאת ביותם בארץ אויביהם, לא מאסתים ולא גאלתים לחלותם להפר בריתי איתם, כי אני השם אלוקיהם. אומרת הגמרא, דרשה של שמואל, שהיה פותח את מגילת אסתר, באיזה פסוק מן התורה הוא פתח? בפסוק הזה, ומה הוא דרש? לא מאסתים בימי יוונים, ולא גאלתים בימי נבוכדנצר, לחלותם בימי המן, להפר בריתי איתם בימי פרסיים, כי אני השם אלוקיהם בימי גוג ומגוג. יוצא שלחלותם, איפה נמצא? לחלותם נמצא בגזרת המן, הוא רצה לחלות את בני ישראל. אומר המדרש תנחו רבה, בפרשת תצווה, ויגרש מפניך אויב ויומר השמד, פסוק שמופיע בפרשת וזאת הברכה. ויגרש מפניך אויב זה המן, שנאמר איש צר ואויב המן הרע הזה. צר לאבות ואויב לבנים, צר לי ואויב לך, ויומר השמד אילו בניו. פירוש הדבר שהמן רצה להשמיד את עם ישראל, השמדה טוטלית, זה מה שהוא רצה. רבותיי, אין לנו את הזמן לקרוא את כל המדרשים של פורים, כי אנחנו כבר צריכים להתכונן לפסח, כידוע לכולם. היום במן הסעודה, כל אחד ואחד למד שני הלכות שקשורים לענייני חג הפסח, כיוון שהיום כבר היה 30 יום קודם חג הפסח, אז כבר צריך להתחיל להתכונן לפסח, אבל היות ועדיין לא הרמנו את כל המשלוחי מנות חזרה אל הבוידם, אז אפשר עדיין לדבר משהו על פורים, אבל אי אפשר לקרוא את כל המדרשים, אבל אני רוצה להשתמש רק במדרש אחד. המדרש מופיע באסתר הבא, פרשה זין. משל להמן רשיע למה הוא דומה? המדרש שואל, תסביר לי מה המשל להמן. תשמעו איזה מדרש יפה. משל לאוף, שעשה כן על שפת הים. אוף אחד לא מצא לו איפה מקום לקונן, לעשות את הכן שלו רק על שפת הים. הגיע גל ושטף את הכן, את הכן שלו. אמר האוף, אינני זז מכאן עד שאני הופך את הים ליבשה ואת היבשה לים. האוף הזה הוא עם תעוזה, מה הוא עשה? היה נוטל במקורו מים מהים ולוקח אותו אל החוף, לוקח במקורו חול ושם בתוך המים. הוא אמר, אני כל היום יוציא מים מהחוף, מהמים, יזרוק לתוך החוף, יוציא חול מהחוף, יזרוק בתוך המים, עד שאני אייבש אותו. לא יהיה ים, הוא לקח לי את הכן, אני הולך לסדר, אני הולך לייבש את הים. נו, בא חברו, הגיע חבר שלו, אבל כנראה ציפור קצת יותר נורמלי. אמר לו, ביש גדה ותמי מזלה, סוף סוף כמה אתה יכול. תגיד, מה אתה חושב, אתה יכול לייבש את הים? זה התוכניות שלך לבוא לייבש את הים, איפה אתה ואיפה הים, על מה בדיוק אתה מדבר? כך שואל אותו אותו אוף. כך אומר הקדוש ברוך הוא להמן הרשע, שויטה שבאוילום, אני רציתי להשמיד את עם ישראל ולא יכולתי, שנאמר, ויומר להשמידם לולא משה בחירו עמד בפרץ לפניו להשיב חמתו מהשחית. ואתה רוצה להשמיד, להרוג ולאבד, אתה חושב שאתה תצליח? אני רציתי, הקדוש ברוך אומר, אני רציתי להשמיד אותם. בא משה ואמר, אתה לא תשמיד אותם, ועצר את ההשמדה של עם ישראל. אז אתה חושב שאתה תצליח? יוצא, על פי מה שלמדנו כאן, שנושא ההשמדה שהיה של המן, ומעין ההשמדה שהיה בחטא העגל, שלולא משה בחירו עמד בפרץ לפניו, מה הייתה התוצאה? היו משמידים את עם ישראל. אומר המדרש, כך הקדוש ברוך הוא גם עשה, שכמו שמשה רבינו פעל את הפעולה שלו בחטא העגל, פעל מרדכי את הפעולה שלו במגילת אסתר. אומרים חז"ל,
בוא תראה שמשה ומרדכי זה אותו דבר. איש יהודי היה בשושן הבירה. אומרים חזל, מה זה איש יהודי? אומרים חזל במדרש, איש יהודי מלמד ששקול היה מרדכי כמשה בדורו. שנאמר על משה רבינו, והאיש משה עניו, והאיש משה לא ידענו מהיה לו. מה הוא עשה? עמד בפרץ. אף מרדכי איש יהודי כמו משה רבינו. מה הוא עשה? דורש טוב לעמו ודובר שלום לכל זרו. אומרים חזל, משה ומרדכי לא רק שמתחילים באותו אות, שניהם עשו את אותה פעולה וחיברו בין שניהם ביחד, הצילו את עם ישראל. יוצא שבגזרה שהייתה בימי המן הרשע הייתה גזרה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, מעין מה שעשה בחטא העגל. ויאמר להשמידם לו למשה בחירו. רבותיי, אם אתה רואה שבימי המן ובימי מרדכי התעורר מחדש איזושהי גזרה שקשורה לחטא העגל, כל אחד שואל את עצמו, איזה עגל? מה קרה כאן? עגל? אצל המן היה עגל? עם ישראל עבד עגל? עם ישראל עבד עבודה זרה? מה התעורר עכשיו גזרה שמחשבים מחדש את מה שהיה אצל מרדכי כאין מה שהיה בעגל שהביא את העניין של כליה על עם ישראל? איפה זה מתחבר הדבר הזה? התשובה לכך זו גמרא במסכת מגילה בדף י"ב. שאלו תלמידיו של רבי שמעון בר יוחאי את רבי שמעון בר יוחאי, מפני מה נתחייבו שונאיהם של ישראל כליה? למה הייתה גזרה בימי המן לחלות את עם ישראל? שאלת מי? מי שואל את השאלה הזאת? שואלים תלמידיו של רבי שמעון בר יוחאי את רבי שמעון בר יוחאי. מעניין מאוד שרבי שמעון בר יוחאי אומר להם, בבקשה תגידו אתם את התשובה. אתה בא לשאול רב שאלה, הרב אומר, תגיד אתה את התשובה, אם היית יודע את התשובה. הוא שואל אותה, תגידו אתם את התשובה, והם עונים את התשובה. מפני שנהנו מסעודתו של אחשוורוש. מבחינת תלמידי רבי שמעון בר יוחאי, סיפור המגילה מתחיל מויהי ואחשוורוש, עד ודובר שלום לכל זרו. וכל מה שנעשה במגילה נמצא מכאן עד כאן. זה סיפור המגילה. אם זה סיפור המגילה, הם מחפשים סביב סביב, יש רק כבון אחד. מרדכי אמר לא ללכת למשתה, והם הלכו למשתה. זה התביעה, זה מה שיש כאן. אמר להם, אם זה התביעה, שאנשים שבשושן אותם 18,500 איש הלכו למשתה, אז זה התביעה. אם זאת התביעה, שואל אותם רבי שמעון בר יוחאי, אז למה הגזרה היא על 127 מדינות? הגזרה הייתה צריכה להיות על מי? על תושבי שושן. תושבי שושן שהלכו למשתה, הוא עשה משתה שבעת ימים למי? לתושבי שושן. אם המשתה הוא לתושבי שושן, הם צריכים לקבל את העונש. למה הגזרה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים שבכל 127 מדינות מלכות אחשוורוש? זה השאלה ששאל אותם רבי שמעון בר יוחאי. מה הייתה התשובה? התשובה שענה להם רבי שמעון בר יוחאי, התעורר מחדש האבון שהשתחוו ישראל לחטא העגל, לפסל של נבוכדנצר. 70 שנה קודם לכן קבע נבוכדנצר שיקימו בכל מקום דמות שלו, וכולם ביום אחד בבת אחת כולם השתחוו בפני הצלם שלו, כולם. ובכל מקום בעולם נבוכדנצר שלט בכל העולם, אומרת הגמרא בשבת. אומרת הגמרא בשבת קמ"ח כמדומני, שבימי נבוכדנצר איש לא חייך מרוב הפחד של המלכות. אחד לא העלה בת צחוק בפנים שלו מהפחד של נבוכדנצר. הוא שלט בכיפה, כולם רעדו ממנו. אומרים חז"ל, כולם השתחוו חוץ משלושה אנשים. מי הם שלושה אנשים? חנניה, מישאל ועזריה. אמר להם רבי שמעון בר יוחאי, עכשיו התעורר מה שקרה לפני 70 שנה. נתבע עכשיו על מה שכולם השתחוו לצלם, כולם השתחוו לצלם, עכשיו זה התעורר. אמרו לו, אם ככה, וכי משוא פנים יש בדבר. איך יכול להיות שאם חטאו בכולם השתחוויה לצלם, הקדוש ברוך הוא ימחה להם, זכו לנס כזה, לנס של הצלה? אומרת הגמרא, אמר להם רבי שמעון בר יוחאי, הם לא עשו אלא לפנים, הכל מה שהם עשו זה בגלל פחד, אז הקדוש ברוך הוא העניש אותם בפחד. אלה דברי הגמרא המפורסמת במסכת מגילה, דברים ידועים. רבותיי, בוא נעצור בדברי תלמידי רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי שאל את התלמידים, תגידו אתם, ומה התשובה שהם אמרו?
מבחינתם החיוב מיטה על מה בא? על זה שהשתתפו במשתה של אחשוורוש. השתתפות במשתה של אחשוורוש, על מה מגיע עונש מוות? על מה? גם למאן דאמר שאכלו נבלות וטרפות. הרי יש מחלוקת כרצון איש ואיש. האם זה נעשה שהמשתה נעשה עם כל ההכשרים? או לא? יכול להיות שהכילו אותם בנבלות וטרפות. גם אם אכלו במשתה של אחשוורוש נבלות וטרפות, עדיין על אכילת נבלות וטרפות לא מגיע עונש מוות. אם ככה נשאלת שאלה, אז מה זה הגזרה להשמיד, להרוג ולאבד? עומד הראש יוסף שהכילו אותם שם במשתה חלב, ועל חלב, אכילת חלב, יש עונש כרת. כך אומר הראש יוסף. אנחנו רוצים ללכת על עוד נקודה אחת בסייעתא דשמיא. בספר מדרש תלפיות של רבי יוקן מיזמיר, בערך אחשוורוש, הוא מביא מה שהוא מצא בספר צופנת פענח. בספר צופנת פענח כתוב שהלכו היהודים למשתה ביום חגו של העבודה זרה של אחשוורוש. זה מה שנקרא יום עידם, היה יום חג, וכשהם הלכו למשתה הזה ביום עידם, היה כאן שיתוף בעניין של עבודה זרה. אם אתה הולך, אתה משתף, אתה משמח עם אחשוורוש בשמחה שלו בעבודה זרה. אלה התשובות שרבותינו מגלים לנו. אני רוצה ללכת עוד שלב אחד. את הרעיון הזה אפשר למצוא גם ביפה ענב, גם באלשך, גם במנות הלוי. כולם אומרים את אותו רעיון. כתוב במדרש שבשעה שבאה הגזרה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, רץ אליהו הנביא והאיר את האבות הקדושים ואמר להם, אבות, יש זרה לחסל את כל הילדים שלכם. מה קרה? התשובה היא כיוון שהם השתתפו במשתה של אחשוורוש. אמרו אבות המצחק ויעקב, חטאו, שישמידו אותם. רץ אליהו הנביא למשה רבינו ואומר למשה רבינו, משה, תקום מקברך, תקום תעורר חמי שמיים. שאל משה, מה קרה? הולכים להשמיד את כל עם ישראל. עם ישראל מובא להשמדה. אמר לו משה רבינו, לך תבדוק האם נחתם גזר דינם, במה הוא נחתם. האם החתימה הייתה בדם או שהחתימה הייתה ביתית? אם החתימה הייתה ביתית, אפשר לבטל אותה. אם החתימה בדם, אני לא יכול לבטל. הלך חזר ואמר, החתימה היא ביתית. שאל אותו משה רבינו, תגיד, יש צדיק למטה? אמר לו, כן, למטה יש צדיק, קוראים לו משה רבינו. אם ככה הוא אומר, יש למטה את מרדכי היהודי. אם ככה אומר לו משה רבינו, אני יהיה למעלה, ומרדכי יהיה למטה, ואם ככה הוא יעורר רחמים מלמעלה, אני יעורר למעלה, והוא יעורר מלמטה, נצליח לבטל את הגזרה. מה פירוש הדבר? האם זה חתום ביתי או חתום בדם? יש שתי חותמות, מה זה? יש חותמת שנקראת עיד וחותמת שנקראת דם. כותבים כל המפרשים, ממש כאחת, תמצאו את זה בכל מפרש בנוסחה שונה, אבל באמת כולם מתכוונים לאותו דבר. אמר משה רבינו, אם התביעה היא על עניינים של חומר, אני יכול לבטל את הגזרה. אבל אם הגזרה על עניינים של נפש, אני לא יכול לבטל את הגזרה. אז אם הגזרה שהשתתפו במשתה, אכלו, שתו, קלקלו, אני יכול לבטל. אבל אם התביעה היא על זה שהשתחוו לצלם בימי נבוכדנצר, את זה אני לא יכול לבטל. אם הפגיעה היא באבוידי זורי שקשור לנפש של האדם, אבוידי זורי לא נעשה בגלל הנאות גופניות. טיט זה דבר חומרי. אז אם העבירה היא חומרי, כמו אוכל, כמו זנות, אני יכול לחפר. אבל אם העבירה של נפש, אני לא יכול לחפר עליה. זה פירוש הדבר. טיט ודם. רבותיי, בספר דברי יואל של האדמור מסתמר, הוא אומר רעיון נפלא ביותר. אחשוורוש לקח את הטכניקה שכתובה בסוף פרשת בלק. איך הכתיעו בנות מדיין, איך הכתיעו את עם ישראל? איך הכתיעו? אומרים חז"ל, פתחנו את השיעור. הקדוש ברוך הוא ציווה להביא עצי שיטים עומדים. למה? יבוא שיטים ויחפרו על מעשה שיטים. אומרים חז"ל, מה הם עשו? הם התחילו למכור פשטן, ועם ישראל יצא לשוטט לקנות פשטן. הסתובבו לקנות פשטן, ואז הציעו להם, שמו זקנה מבחוץ, צעירה מבפנים, כמו שחזר, טכניקה להחתיא אותם. ברגע שהם הסתובבו שמה,
הם הציעו להם לאכול ולשתות איתם. אני מקריא לכם לשון מדרש רבה, סוף פרשת בלק, פרק חף, עוד חף ג'. שאלו אותם בנות, למה אנחנו אוהבים אתכם ואתם שונאים אותנו? ואז באו הבנות ואמרו, גברים, בבקשה, קחו לכם כלי זה בחינם. הלו כולנו בני איש אחד, בני תרח אבי אברהם. אין אתם רוצים לאכול מזבחינו, מבשולנו? הנה לכם עגלים ותרנגולים, שחטו כמצוותכם ואיכלו. ומיד משקהו יין, ובוער בו השטן, ומשתתה אחריה, שנאמר זנות יין ותירוש ייקח לב. מה עשו כאן אותם נשים? הם ידעו שעם ישראל לא יאכל נבלות וטרפות. למה? הם רגילים לאכול מן. מה פתאום שיאכלו נבלות וטרפות? קחו עגלים, תיקחו בבקשה, תאכלו את העגלים שלכם, מה שחיטה שלכם, תרנות שלכם, אחרי שהם יאכלו, הרי צריכים לעבוד עבודה זרה. מה הייתה עבודה זרה שלהם? לבעל פאור צריכים לפעור את עצמם. בלי אוכל, אין את העבודה זרה. חייבים לאכול קודם. אז האכילה הזאת מה עשתה? האכילה הזאת אחרי שאכלו, אחרי זה נתנו להם חומר משלשל, ואמרו להם, בבקשה, אתם רוצים שנשמע לכם? לכו לעבדו לבעל פאור, בבקשה, לכו לעבודה זרה. ממה הכל התחיל? הכל התחיל מאוכל. מהאוכל היה אחרי זה שתייה של יין. היין בער בהם, מכאן הגיעו לזנות. ומהזנות לאיפה הגיעו? לפני החטא של הזנות, הביא אותם בעבודה זרה. אומר הספר דברי יואל, הטכניקה הזאת עבד אצל אחשוורוש. מה הוא עשה? אם אותם בנות מואב היו מאלצות את האנשים לחטוא, היה אפשר לומר שהם חטאו בגלל מה? חטאו בגלל אונס. אבל אם לא אלצו אותם, אלא הציעו להם, רבותיי, תשחטו את האוכל שלכם, תאכלו את האוכל שלכם, אנחנו לא כופות עליכם שום דבר. אתם תאכלו אוכל כשר שלכם, אחרי זה אנחנו נשתמש בזה שאכלתם, נשקה אתכם ביין, ואחרי זה תחטאו ונגיעו לעבודה זרה. אומר הדברי יואל, ואני מוסיף עליו עוד כמה וכמה מפרשים, והאמת היא שזה מהר"ל בהקדמה, לספר אור חדש. בשעה שעם ישראל חטא בחטא הצלם של נבוכדנצר, הוא ציווה 127 מדינות כולם להשתחוות לו, נבוכדנצר. מתי זה קרה? 70 שנה לפני המשנה של אחשוורוש. בא הקדוש ברוך הוא, באים המקטרגים ואומרים, ריבונו של עולם, תראה עם שלם, עם שלם מה עושה? נבוכדנצר אומר להשתחוות, שלושה מכל העם שלך מוסרים את הנפש. שלושה. חוץ מהם מה עושים כולם? כולם משתחווים לצלם. אבל מידת הרחמים יכולה לדבר דברי סנגוריה על עם ישראל. מה דברי סנגוריה? לומר, ריבונו של עולם, אתה יודע למה הם חטאו? מפחד, ממורא. ייתכן שזה בכלל לא עבודה זרה, כי זה אנדרטה, אומר רבנו תם. עם ישראל היה בלחץ, הולכים להרוג אותם. עם ישראל נמצא בלחץ, להרוג אותם. אבוי דזורי שאתה לא מאמין בה, זה לא בגלל שאתה עובד עבודה זרה, אומר, אני מאמין בעבודה זרה הזו. לא מאמין. אני עובד אותה רק למה? כיוון שהוא כופה עליי להשתחוות. אני לא מאמין בעבודה זרה, וכופים עליי לעשות את זה. אז מידת הסנגוריה אמרה, ריבונו של עולם, אי אפשר לתבוע אותם על זה. למה? כי את המעשה שהם עשו, הם לא עשו אותו ברצון. כפו עליהם את זה. כל זה רלוונטי, התשובה הזאת, עד מתי? עד מתי התשובה הזאת רלוונטית? עד מתי שבאו למשתה של אחשוורוש. שבאו למשתה של אחשוורוש, הוא לא כפה אותם לבוא. אם הוא היה כופה אותם לבוא, היה לעם ישראל אותו תשובה כמו שהיה בימי נבוכדנצר. אלא מה הוא אמר? אתם מקבלים הזמנות, כולכם מוזמנים למשתה. מי שרוצה בא, מי שלא רוצה לא בא. והשתייה כדעת, אין אונס. הוא לא אנס אותם. אני לא אשקה אתכם בכוח, אני גם לא אתן לכם לבוא למשתה בכוח. אני שולח הזמנות. כי אם אני אעשה את זה בכוח, מה תהיה התוצאה? יבוא המסנגר ויגיד, ריבונו של עולם, כפו עליהם. אבל אם אני לא כופה עליכם שום דבר, אני רק מזמין אתכם לבוא למשתה, ואני נותן לכם לשתות בלי כפייה והשתייה, כדת אין אונס. אמרו התלמידים, ריבונו של עולם, אמרו לרבי שמעון בר יוחאי, רבי שמעון בר יוחאי, אתה יודע למה באה הגזרה? כי השתתפו במשתה.
אמר להם, אם ככה שבשושן יהרגו, מה זה קשור ל-127 מדינות? אלא מה? בגלל שהשתחוו לצלם בימי נבוכדנצר. אם השתחוו לצלם בימי נבוכדנצר, אז מה זה התעורר עכשיו? 70 שנה חלפו, שם לא בא לידי עונש. מתי זה בא לידי עונש? עכשיו, כעבור 70 שנה, זה בא לעונש. למה? התשובה היא, הקדוש ברוך הוא העריך אף, כי הסנגוריה אמרה, עשו בכפייה. שהגיע המשתה של אחשוורוש, אמרו, הנה, כאן לא כפו עליהם. כאן הלכו למשתה ברצון. אם הלכו ברצון, עכשיו נטבע. רבותיי, אתם רוצים להבין איך זה מתחבר לחטא העגל? פשוט מאוד. אומר לנו רבנו עובדיה ספורנו, אם עם ישראל רק היה עושה את העגל, היה אפשר לבטל את האבון הזה. אפשר להשיג עליו כפרה. למה? משה רבינו בא ואומר, ריבונו של עולם, עם ישראל בלי מנהיג, מיטתו פורחת באוויר, ראו אותו מת, מה אתה רוצה מהחיים שלהם? על מה הייתה התביעה, אומר משה רבינו? התביעה, אומר הספורנו, הייתה, אם אתם רוקדים מסביב לעגל הזה, כי רעתי חיאס תעלוזי, אתה יכול לרקוד מסביב לעגל? אמר משה, רוקדים, אני בא, מה צריכים לעשות? לזרוק מיד את העגל, לרוץ אחרי משה רבינו. רבותיי, אם הראה את מיטתו של משה רבינו פורחת באוויר, ומשה רבינו מת, מה עושים כשמנהיג מת? מה עושים? לוויה. לא עושים הספד 7 ימים? לא עושים הספד? אומר משה רבינו, לא רק שלא עושים הספד, מה הם עושים? רוקדים. אמר משה, אם היה רק עגל, הייתי יכול ללמד עוד סנגוריה. אבל כשזה בא עם שמחה, נגמר הסנגוריה. אומר להם רבי שמעון בר יוחאי, 70 שנה הקדוש ברוך הוא ממתין, הגזרה ממתינה ממתי? שהשתחוו לצלם ממני נבוכדנצר. אז למה לא הניש אותם? כי על זה יש לסנגוריה מה לומר. מתי קלו דברי הסנגוריה? כשמתחיל כי רעתי חיאס תעלוזי. שמתחיל שמחה, איפה שמחה? שהולכים למשתה של אחשוורוש. אומרים חזל, אכלו, שתו וקלקלו. מסוגלים לשתות וליהנות במשתה הזה, שמכירים את כלי המקדש? מסוגלים ליהנות? כאן באה הגזרה, להשמיד, להרוג ולאבד, בדיוק כמו שהיה בחטא העגל. אומר הקדוש ברוך הוא, לולא משה בחירו, עמד בפרס לפניו, לא היה מי שיכול לעצור את זה. יוצא שמרדכי, כמו שמשה רבינו פעל בתקופת חטא העגל, כאן פעל כאן מרדכי באותו מהלך. אם ככה למדנו כאן חיבור בפרשה שלנו. עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אני אוכל להביא רעיון נפלא שראיתי בספר שנקרא אורה ושמחה. אם פתחנו את השיעור ואמרנו שהפתיחה של הפרשה כולה הקדמת רפואה למכה, מחצית השקל, הקדמת רפואה למכה. הכיור, הקדמה רפואה למכה. שבת, הקדמת רפואה למכה. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אנחנו רוצים לעמוד על נקודה נוספת. בספר אורה ושמחה, הוא מביא מדרש מאוד יפה. דרכו הגעתי למדרש הזה. המדרש נמצא בילקוט שמעוני פרשת בו. אומר הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו, בראש חודש ניסן, לצוות את בני ישראל ויקחו להם איש סלב בית הבית, איש סלב בית אבות, מתי? בעשירי לחודש ניסן, בעשור לחודש. אומר המדרש, שב חל בו בשם רבי יוחנן אומר, עם ישראל לקח את השה, מתי? בעשירי לחודש. מתי הוא בישל אותו? מתי הוא שחט אותו? ביום י' בין הארבעים. אצלו אותו, מתי אכלו אותו? ביום רביעי, ביום י' בערב, בין הארבעים, אצלו אותו, ואז אכלו אותו בליל הסדר. מה הקדוש ברוך הוא שילם לעם ישראל? בעשור לחודש לקחו את השה. מה הוא שילם להם? אומר המדרש. בעשור לחודש, מה עשה הקדוש ברוך הוא? העם עלה מהירדן בעשור לחודש. עוד מה עשה הקדוש ברוך הוא? כנגד זה תלו את עשרת בניו על העץ. או? אז יש לנו, לקחו את הצון בעשירי לחודש, כנגד זה תלו את עשרת בניו על העץ. מה עשו עם הצון? ואכלו את הבשר בלילה הזה. מתי אכלו את הבשר? באיזה לילה? בלילה של תדבב, י' אז אכלו אותו. אומר המדרש, ומה שילם הקדוש ברוך הוא לעם ישראל על זה?
שאכלו, שחטו אותו בלילה ואכלו את הבשר בלילה הזה, אומר המדרש, הדאוד הכתיב, בלילה ההוא נדדה שנת המלך. זאת אומרת, ההצלה שהייתה לעם ישראל כתוצאה מה? כתוצאה מאכילה של קורבן פסח. האכילה של קורבן פסח, מה זה קשור? שעם ישראל ניצל מהסעודה של החשברוש בלילה ההוא נדדה שנת המלך. אומר הספר, אורה ושמחה, רעיון נפלא ביותר. מה נאמר לעם ישראל? משכו, קחו לכם. מה זה משכו, קחו לכם? משכו ידיכם מעבודה זרה וקחו לכם צאן לעבודת הפסח. אז מה הייתה העבודה שלנו במצרים? לקחת את האלוהים של מצרים ולשחוט אותם. למה? כדי לסבוח את אלוהי מצרים. יוצא שהעבודה מה הייתה? העבודה הייתה לקחת אלוהי מצרים ולשחוט אותו. מה זכינו כתוצאה מזה? זכינו להצלה מהגזרה של להשמיד, להרוג ולאבד בימי המן. למה? כי בימי המן במשתה היה כאן שוב פעם התעוררות של עבודה זרה. למה התעוררות של עבודה זרה? כי כשהלכו למשתה היה רעתי חייסת העלוזי של החטא של ההשתחוויה בימי נבוכדנצר. היה שם התעוררות של עבודה זרה. אמר הקדוש ברוך הוא, תבוא האכילה הזאת שאכלתם בליל הסדר במצרים, שהייתה עקירה של עבודה זרה, ותחפר על העבודה זרה שהתעורר מחדש בימי המן ומרדכי. אם ככה, אומר הספר, אורה ושמחה, לכן נאמר בשולחן ערוך, שבסעודת פורים צריכים ללמוד שתי הלכות שקשורים להלכות הפסח. למה דווקא הלכות הפסח ללמוד דווקא בסעודת פורים? כי כל הסעודת פורים אנחנו חוגגים את ההצלה ממה שניצלנו מהגזרה של המן. והגזרה של המן עוררה, אומר לנו רבי שמעון בר יוחאי, את ההשתחוויה לצלם בימי נבוכדנצר. איך ניצלנו? אומר המדרש, ניצלנו כתוצאה שכך אכלנו אותו בלילה הזה. בלילה הזה כנגד זה, בלילה הוא נדדה שנת המלך. יוצא שכל מה שנזכינו להצלה מגזרת המן, מאיפה היא נובעת? היא נובעת ממה שעם ישראל במצרים קיים, משכו וקחו לכם. נמצאים ברוך השם במוצאי ימי הפורים, אנחנו נמצאים כבר ב-30 יום קודם חג הפסח, היא רצון שהקדוש ברוך הוא יהפוך את היום הגדול הזה, נשאר לנו עוד יום אחד מימי הפורים, ליום נוסף של תפילה ותחנונים לקדוש ברוך הוא, שיזכנו הקדוש ברוך הוא שנזכה כבר סוף סוף לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.